מקווה שאת עוד שומרת רגעים שמחים למזכרת. פעם אנשים עוד כתבו לך כאן שירים על מחברת. זוכרת היפהפייה נרדמת, עד מתי תהי מדממת? ברחובות כולם אין חלון ואין סולם, אין גם דלת או שלט. אז שר לך שיר ישן, שיר ישן, שיר ישן, נשאר לך נאמן, נאמן, לעולם, לעולם. הנביאים חזו לך אחרת, מי שהוא נרדם